ספר חדש בהוצאת רסלינג, ואתה בין המחברים, פרופסור הלל שמיד, הפילנתרופיה הישראלית, מגמות ותמורות. כתבת את זה עם דוקטור נטה כהנה. נכון, היא סוציולוגית בהכשרתה, עבדה איתי על המחקר והצטרפה לכתיבת הספר בחלקים שהיא הייתה שותפה בו. ואתה פרופסור אמריטוס מבית הספר לעבודה סוציאלית, אנחנו מכירים שנים, והנושא שלך היה באמת במשך שנים פילנתרופיה. אז בואו תדע, נתחיל, מה זה פילנתרופיה? פילנתרופיה היא בתרגום המילולי שלה מיוונית זה אהבת האדם. כלומר נתינה של שלושה דברים, כמובן של מוטיבציה, של כסף ושל זמן. כשמדברים בדרך כלל על הפילנתרופיה זה השקעה של או תרומה למען מישהו, שתכף נגדיר מי זה המישהו, כאשר הוא נותן כסף. ושוכחים הרבה פעמים זה כולל גם את נושא ההתנדבות, ובכלל את הזמן שאתה משקיע בארגונים לטובת הציבור כולו, הוא גם נחשב כפילנתרופיה. הפילנתרופיה למעשה היא המושג המודרני יותר של מה שהכרנו במקורות שלנו וגם במקורות של הדתות המונותואיסטיות האחרות, האסלאם והנצרות, הצדקה. אבל בעוד שהצדקה פתרה בעיה מסוימת של אדם שנקלע למצוקה או עני או שהתרושש או שהוא במצוקה והיא פתרה לו את הבעיה הזמנית אבל לא נתנה לו כלים להתמודד עם המצב שלו, הרעיון שעומד מאחורי הפילנתרופיה המודרנית שזה נתינה פרטית לטובת הציבור, לטובת המרחב הציבורי, לטובת אנשים, כדי לאפשר להם בסופו של דבר להיות עצמאים יותר, או במילים אחרות, אם הצדקה נתנה דגים ולא חכה, המטרה של הפילנתרופיה היא לתת חכות וכלים כדי שאנשים יוכלו להתפרנס בעצמם וליצור את כלי העבודה המתאימים להם ביותר. ואגב, ולכן זה לא היה תמיד, כי בהתחלה הפילנתרופיה הייתה כזאת, שבעצם נתנו עם המטרה מצאה חן, ועכשיו הפילנתרופיה היא הפכה להיות הרבה יותר מקצועית, מדויקת. זה אחד הדברים שאנחנו מצביעים עליהם החל מהמאה ה-20, ובמיוחד השנים שאנחנו סוקרים בספר, א', זה מגמה כללית וגם על מה שקרה בארץ. אם נראה את הפילנתרופיה של המאה ה-19, תחילת ה-20, אפילו ה-18, אפשר לדבר על הפילנתרופיה הרומנטית, במרכאות שאנחנו מגדירים אותה בספר, סביב אותם ברונים שנתנו את הכסף למדינת ישראל או היישוב היהודי שהייתה כביכול איזושהי חלוקת עבודה בין אלה היהודים שישבו בגלות והתפרנסו ומצבו את עצמם לבין אלה שעבדו בארץ והכשירו את המדינה לקראת העתיד שלה. הפילנתרופיה של תחילת שנות ה-2000 הופכת להיות מה שאנחנו מגדירים הפילנתרופיה החדשה. מאז אפשר להוסיף עוד יותר חדשה בשנות ה-2020, אבל כאשר דיברנו על הפילנתרופיה החדשה, אפשר היה גם להגדיר אותם כאלה של בוגרי תעשיות האלקטרוניקה וההייטק שיצאו עם הרבה מאוד נכסים או מהאקסיטים או מהמקומות העבודה כמו אמדוקס ואחרים, והחליטו לתרום לחברה הישראלית. אבל הם באו עם דפוסי עבודה שונים לחלוטין, עם מה שאתה הגדרת דפוסים יותר של ניהול עסקי, על בסיס עסקי ולא רק על בסיס של לתת. הם הגדירו את החשיבה האסטרטגית שמעניינת אותם, כלומר לא נותנים לכל אחד, או נקרא לזה המעבר מכתיבת צ'קים לפילנתרופיה. זה לא כל אחד שעולה לרגל איזשהו פילנתרופ ויש לו מצוקה זמנית, אומר תכתוב לי צ'ק פה על 20,000 שקל. היום אתה שואל, הפילנתרופ שואל, האם זה נופל בתחום שלי? אם אני עוסק בילדים בסיכון, אז אני לא יכול לפנות אליו לפרויקטים או מיזמים שהם בתחום הזקנה. ולכן יותר ויותר הפילנתרופיה המודרנית הישראלית החדשה שמורכבת מאנשי עסקים או מאנשים שעשו את ההון שלהם באותם תעשיות שהזכרתי קודם, אלקטרוניקה והייטק וכדומה, הם הגדירו לעצמם יותר נתיבי עבודה וחשיבה אסטרטגית עם גבולות יותר ברורים. הם יצרו את הקרנות
שהם למעשה הם הזרוע המבצעת שלהם. כמובן שיש עדיין אותן משפחות מסורתיות שהם לא כאילו ויכול לא היו חלק מהפילנטרופיה החדשה, אבל הם בהחלט התאימו את הדפוסים, אם נדבר על משפחת לאוטמן או משפחת שטראוס או משפחת רקנטי, אז גם הם עשו צעדים קדימה בכיוון של להגדיר תחומים ולתחומים האלה לתת. אני לא יכול לפנות כהלל שמיד לבקש תרומה עבור הספר הזה, אם זה לא נופל באמת בחזון של הארגון, היא שהוא נותן לקידום המחקר בתחום הפילנטרופיה, דברים שבאמת קרו. כעת יש גם פילנטרופיה שהיא מוכוונת אידיאולוגיה, זאת אומרת, ואנחנו רואים את זה בוויכוחים שטוענים על השפעות זרות של כל מיני תורמים, אחד מאמין בשמאל, אחד בימין, אחד מאמין בכל מיני דברים, ואנחנו רואים את זה וזה בעצם דפוס קיים ונוכח. זה דפוס קיים, אבל לא כזה שכיח במעשה אמרתי הפילנטרופי. נוכח, לא שכיח. נכון, הוא הוא קיים. נוכח בעובדה, ואנחנו יכולים לראות שיש הרבה מאוד, ניקח את הקרן החדשה לישראל. היא בוודאי קרן שיש לה גוון מאוד ברור לכיוון פוליטי מסוים, והתורמים לה בוודאי מזוהים עם האידיאולוגיה שלהם. אם ניקח את התורם שקצת לאחרונה שמענו שהוא הפסיק לתרום להם אחרי המהומה שהייתה פה, ארגון קהלת, אז אותו פילנטרופ בוודאי מזוהה עם החוגים הרפובליקניים השמרנים בארצות הברית, שקיבל משוב כמו שהוא קיבל, והחליט לצמצם בצורה בולטת. יש את המענקים שלו לטובת המוסד הזה שנקרא קהלת. אם תיקח את הקרנות נוספות או מוסדות מחקר, אתה תמצא בהחלט קרנות שאידיאולוגית מזוהים עם הקו שהם מובילים, הם מקימים גם את המכונים האלה, או את מכוני הדעת האלה, או מכוני המחקר, או מכונים להשפיע על דעת הקהל, או לעצב מדיניות בכיוון שלהם, וזה קהלת, אני לא רוצה להגיד לצערי או לשמחתי, אלא כי לרבו את זה כעובדה, הייתה לו השפעה, כן? גם המכון הישראלי לדמוקרטיה, בוודאי מקבל משאבים מאותם אנשים שמזוהים עם הערכים הדמוקרטיים וקידום הדמוקרטיה. אין לראות בזה דבר פסול, כי בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לעשות עבודה, אנחנו נזקקים גם למימון שלהם, ואותם אידיאולוגים, הם תומכים בקו כדי לקדם אותם. זאת הדרך אולי גם להשפיע על השדה הפוליטי. למרות, אני גם יכול להגיד יותר מזה, אני בטוח, וכולם יודעים את זה, שיש שורה של פילנטרופים שמזוהים עם המחאה החברתית. אותה מחאה שמומנה בעקבות הניסיון להפיכה המשפטית במדינת ישראל, בוודאי נתרמו על ידי פילנטרופים שהם לא מזוהים עם הימין, אלא מזוהים יותר עם השמאל. אז בצורה כזו זו הדרך הנכונה שלהם להשפיע על מה שקורה במרחב הציבורי והפוליטי במדינת ישראל. וזאת החשיבות של הידע שאתם מביאים בספר ובכלל, כי צריך להבין, כי אני שמתי לב שאנשים אומרים, להם יש מיליארדר שתורם להם. אז אני צוחק, אני אומר להם, גם לכם יש מיליארדר שתורם לכם. זאת אומרת, זה, המפה מסתדרת, זה, תמיד כמו שיש אחד שמאמין בזה, יש אחד שמאמין בזה. נכון, תראה, אנחנו חייבים, תראה, פילנטרופיה לא באה במקום ממשלה. הנטייה לחשוב שהפילנטרופיה צריכה למלא את התפקידים של הממשלה היא לא נכונה. היא יכולה להוסיף, היא יכולה להשלים, היא במקרים מסוימים יכולה להיות תחליף, אבל היא לא באה במקום הממשלה. היא באה להוסיף, היא באה להוסיף באותם דברים שהגורמים הציבוריים, קרי הממשלה, לא מתעסקים איתם או לא יכולים להתעסק איתם, בגלל העובדה שהם לא בנויים לזה. כשאתה מדבר עם פילנטרופים, גם בארץ וגם בארצות הברית, שעשיתי את הסקר בארצות הברית, אתה רואה שהפילנטרופ מחפש את האקספשיונל, את היוצא מן הכלל. אל תבוא אליי עם more of the same, אל תבקש עוד פעם ועוד פעם אותו דבר, כולל האוניברסיטאות, שמצפים מהם שאל תביא לי בקשה למענק מחקר לטלסקופ שכבר נתתי לך. אני רוצה משהו חדש, משהו שפורץ דרך. משהו של חשיבה מחוץ לגבולות. שם התפקיד של הפילנטרופיה הוא כמו יזמות עסקית שמטרתה לחדש כל הזמן. עכשיו, מה זה יש לי את הפילנטרופ שלי? תראה, בגיוסי כספים, אם ניקח את הדוגמה שיותר קרובה אליי, למשל באוניברסיטאות, תפקיד הנשיא הוא מאוד משמעותי באוניברסיטה בגיוס משאבים. וידוע המקרה של אבישי ברוורמן, שהיה נשיא
אוניברסיטת בן גוריון, שחיזר 7 שנים אחרי זוג מבוגרים או מתבגרים, אפילו הייתי אומר גיל שלישי, ובסופו של דבר הם השאירו צבא עם הרבה מאוד כסף לאוניברסיטת באר שבע, אבל הוא עבד בשביל זה, הוא השקיע בשביל זה. אז זה לא שנכון הוא, יש דבר אחד שאומרים כולם, עם כל הטכניקות המודרניות של גיוס כספים, בסופו של דבר פילנטרופיה זה P2P, people to people. מצאת חן בעיני הפילנטרופ, יצרת איתו איזשהו כימיה, איזשהו יחסים טובים, אז הוא ייתן לך כי הוא מאמין בך. אז בסופו של דבר האישיות של הנשיא והמגייס הכספים וראש הארגון מאוד משמעותית בגיוס כספים. אז אם מצליחים, לאחרונה בר אילן הצליחה לגייס כספים רבים לטובת המחקר, אבל אני בטוח שהייתה מעורבות של הנשיא או שמצא את הדרך הנכונה לגייס את הכספים. תראה, אתה רואה בארצות הברית שמה שנקרא האלומני, אותם אלה שהם בוגרי האוניברסיטאות, נותנים מיליונים של דולרים לטובת אותה האוניברסיטה שמגדירים אותה האלמה מאטר שלהם, שבה הם התחנכו, שבה הם למדו, ולכן הם מוכנים להשקיע באותה אוניברסיטה. אז אני לא יודע מה זה הפילנטרופ שלי או הפילנטרופ שלך. אני מניח שיש, הפילנטרופיה לא יוצרת שוויון, כי בסופו של דבר יש כאלה שמקבלים ויש כאלה שלא מקבלים. למרות שכביכול על פניו נראה שכאילו הפילנטרופיה בעזרת הכספים הנוספים שהיא מזרימה למרחב הציבורי תפתור את הבעיות של אי השוויון. לא, לדעתי היא יוצרת דיפרנציאציה לפעמים הרבה יותר גדולה בעובדה שהיא תיתן לעמותה אחת ולעמותה השנייה לא תיתן. למי היא תיתן? נותנים בדרך כלל גם לגדולות שהן במילה די שבעות, ולקטנים בסופו של דבר הן פחות, והתוצאה היא גם שזה משפיע על ההישרדות שלהן. כן, זה בדיוק העניין, שיש ארגונים שהם צעירים, אז אומרים להם, בואו נראה את הפעילות שלכם עוד כמה שנים, אבל הם לא ישרדו, זאת אומרת, זה נורא נחמד שאתה אומר, בואו נראה איך אתם, זה קצת מזכיר את החשיבה העסקית, אבל... לא, הדילמה שאתה מעלה היא במקום, ב-100%, אבל אני יכול לתקוף אותה גם מהיבט שני, לטעמי יש יותר מדי עמותות במדינת ישראל, לטעמי יש יותר מדי עמותות, תראה, 40% מהעמותות במדינת ישראל הן קטנות, עם מחזורי כספים של עד 2 מיליון, אתה מדבר על עוד 50% שהן נגיד בינוניות שהמחזורים שלהם הרבה יותר גדולים, ואחרונים חביבים אלה הגדולים ביותר שהם 10% ששולטים על 90% מהכנסות המגזר. אז עכשיו, לא כל עמותה של 2 מיליון אתה מוכן להשקיע בה, כי זה גם עובד לפי תורת, לא נכנס פה יותר מדי תיאוריות, תורת האפקטיביות. למי נותנים בסופו של דבר כסף? לזה שהצליח בפעם הקודמת, או זה שמימש את מה שנתנו לו, אז כבר סומכים עליו, נותנים. אז תמיד העשירים נהיים יותר עשירים, והעניים נשארים עניים, או זקוקים לעזרה פחות. ואז לא קיבלנו את השינוי, וזה מחבר אותי לאיש, לפאולו פררה, פדגוגיה של מדוכאים, בדיוק חשבתי על זה, שהוא דיבר על הנדיבות המזויפת, זאת אומרת, מדובר באנשים שעשו את הונם, יש מישהו שעשה את זה ישר יותר, עקום יותר, אבל מי שמגיע להרבה כסף, אנחנו יודעים שזה גם עם הרבה, ואז בעצם התרומה, היא תרומה כאל סוג של הלבנה. אני לא מתחבר לזה עד הסוף. יש כמוך רבים שחושבים שבסופו של דבר זה שתרמתי, סמי עופר תרם לאיכילוב, הלבין חלק מהכספים שלו. או האצטדיון סמי עופר בחיפה, הוא בסך אפילו הכל... לא הלבנה כזאת, אני מדבר אפילו על הלבנת מצפון, זאת אומרת, אני אז יש הלבנתי כאלה כל החיים. שחושבים שבאמת אתה משתיק את המצפון שלך, על העובדה שזיימת את האוויר או שגרמת לפגיעה באיכות הסביבה, אז אתה תורם לטובת מפעלים שיעסקו באיכות הסביבה ויתארו את הסביבה. זה קרה הרבה בחיפה, אתה יודע שתרמו לכל המקומות שהיו שם חולים, אז תרמו להם כי אנחנו נחמדים. נכון, ויש כאלה שיגידו לך שהבנקים, יש להם את נאמר את התאגידיות ואת הניסיון לתת לקהילה, ואני חושב שהם לא נותנים מספיק, זה סיפור אחר, אם נשאל על זה אני אתייחס. אבל מצד שני הם עושים הרבה רעש וצלצולים שהם נתנו כיתת מחשבים נגיד לשדרות או למקום אחר. אז אני לא מזלזל בזה,
אבל יש בזה סוג של באמת ניסיון לחבש, להשתיק את המצפון שלך על ידי זה שאתה תורם, הנה, אתה לא יכול לבוא אליי בטענות, אבל זה א', לא כולם. בוא ניקח את המשפחות המסורתיות עם מסורת של נתינה, עם עומק של נתינה, עם אכפתיות ומעורבות, שאני לא חושב שהם נמצאים שם. תמיד בתוך הסל התפוחים הזה תמצא איזה תפוח רקוב. וכבר אמרו לי בעבר, אל תלכלך, אם יש תפוח אחד רקוב, זה לא כל הסלסלה רקובה. אז יש. למרות שזה מדבק, אתה יודע. נכון, אז צריך להוציא אותו, להוקיע אותו. אם תדבר עם הפילנטרופים, הוא יצביע לך על זה וזה, שכל מה שהוא עושה זה לראווה. אבל אני חושב שיש גם דברים אמיתיים שאתה נותן. אף אחד לא מחייב אותך לתת. אז אני לא סניגור של הפילנטרופיה. ואני גם, יש פרק בספר שאתה עיינת בו, שהקהל הישראלי, הציבור הישראלי, גם בסקר שאנחנו, גם בתל אביב שערכו, במרכז לחקר הפילנטרופיה והמשפט, קהל הישראלי לא אוהב פילנטרופים. הוא חושב שהם אינטרסנטים, הון שלטון, הם מקדמים את האינטרסים שלהם, ושלא יספרו לנו שהם נותנים, למרות החשיבות של הנתינה. אז יש איזשהו חשד, חשש כלפיהם שהם יש להם אינטרסים לקדם את העסקים שלהם. אי אפשר להתעלם מזה. יחד עם זאת, בהיכרות, ברעיונות שקיימנו לפחות עם 37 פילנטרופים רק לצורך הספר הזה, אתה מוצא סוגים שונים של פילנטרופים. ולא צריך לעשות הכללה. וצריך לקחת בחשבון שכמו שאמרת, הם לא חייבים לעשות את זה. אנחנו נכון. בשוק חופשי, וההערה של פרר נועדה להעיר אותנו שנזכור גם שיש אינטרסים מאחורי הדברים, אבל כולם עם אינטרסים, הם לא היחידים. אתה יודע, ויש גם, דיברת על עמותות קטנות, ותמיד אני נזכר בעמותות שהיו עמותות על בסיס התנדבות, זהו. רק מתנדבים, אין שם. ארגונים, היום זה לא, יש לך גם כאלה, כן. אבל הרוב הגדול היום יש להם גרעין של עובדים בשכר. אם אתה מדבר על ארגונים ללא כוונת רווח, עמותות, רשומות, ברשם העמותות, הם ארגון לכל דבר בעניין. יש להם גם מתנדבים, אבל הרוב הגדול זה קהל של עובדים שכירים שמקבלים משכורת, אולי לא משכורת מספיק טובה, אבל הם עובדים בשכר במערכת ומפעילים מתנדבים. כן, ואני הולך על המודל הטהרני יותר, שזה כאלה שהם לגמרי על טהרת המתנדבים, בוודאי, יש הרבה כאלה. שרק באים לעשות את העניין, נפגשים פעם בשבוע, פעם בשבועיים, ו... תראה, מיקי, אני בעיצומו של מחקר, אני בדיוק מארגן מושב לכנס אספנט, שבטח אני אפגוש אותך בו, יהיה בפברואר במכללה האקדמית תל אביב. אנחנו חוקרים עכשיו את ההתארגנויות הספורדיות האלו שקמו בזמן המלחמה, חלקם עוד קמה בזמן המחאה המשפטית. על טהרת ההתנדבות, אף אחד שם לא מקבל משכורת. לא מדבר על אחים לנשק וכדומה שהם התמסדו כבר, אבל יש לך ארגונים שיחידים ועוד אולי קצת הפעילו עשרות רבות, אולי מאות מתנדבים, רק על בסיס נטו של התנדבות. מצאת את זה גם בתקופת הקורונה, ויותר מזה מצאת את זה ממש בתקופה של מלחמת חרבות ברזל, שאנשים לא ישבו בבית, לא יכלו לעמוד מנגד, יצאו, המקצוענים שבהם הגישו שירותים בתחום בריאות הנפש, האחרים בתחום סטייקים והמבורגרים, השלישי בתחום הסעות, והכל על בסיס של התנדבות. אז יש לך עוד עד הדבר הזה. כן, זאת אגב עוצמתה של החברה האזרחית, נכון. שבאמת לא מבינים עד כמה היא משמעותית בשדה הזה, ואתה יודע מה? זה מזלה של המדינה, כי אם היינו נסמכים רק על שירותי המדינה, אני לא יודע לאן היינו מגיעים. לאן שהגענו עכשיו, אבל אנחנו לא לא, זה ניכנס גם, לזה. אתה יודע, זאת הייתה תופעה. אבל זה, אני אבל אזכיר זה... לך, ב-2006, במלחמת לבנון השנייה, אני זוכר שהממשלה אמרה, העורף חזק. אני אמרתי, לא, זה לא העורף חזק. זאת אומרת, ברור שהעורף חזק, אבל זה עמותות שישר התגייסו וטיפלו בזה וטיפלו בזה, לא חיכו נכון. למדינה שתעזור. אם אתה זוכר את 2006, היה אותו סיטואציה, הממשלה נרדמה לפחות ב4-5 ימים הראשונים, לא ידעה מה קורה, מה הזכירו אותו גם השבוע, את אדון גיא דמק, שהקים את המאהל הגדול באשקלון, כדי לתת סעד ראשוני ועזרה לכל מיני אנשים
שפונו מביתם או היו להם צרכים, ורק אחר כך הופיע משרד הרווחה. הפעם זה לא מדובר רק על עמותות רשמיות שהן קיימות במערכת. אני מדבר איתך על למעלה מ-1,000 התארגנויות מסוגים שונים של אנשים, מאנשים שהתנדבו לנקות מקלטים ולהכשיר אותם, אנשים שבתחום טיפול הנפש בעזרת כלים פשטניים ביותר עם הוואטסאפ, היו נרשמים בין צרכים למענים, על אנשים שהתנדבו לקטיף או לזריעה ביישובים, שזה ממש על תארת ההתנדבות. ואם המדינה הייתה צריכה לעשות את זה, היינו במצב קשה. כן, שזה בעצם העוצמה של החברה הישראלית, מעבר לכל הוויכוחים והעימותים, החברה האזרחית היא חזקה. היא צריכה להיות עוד יותר חזקה, ולדעתי, אני מטיף על זה שנים, שאנחנו צריכים להקטין עוד יותר את התלות במדינה, ולפתח יותר עצמאות, ואותן עמותות שסמוכות על שולחן הממשלה, מתחילות להתנהג כמו הממשלה. הסמיכות הזאת, ורק נסביר למה הכוונה, זאת אומרת, עמותה שבעצם המדינה משלמת לה כדי שהיא תבצע, זה סוג של הפרטה, לא הפרטה לעסק, אלא הפרטה של מה לעמותה. שאנחנו קוראים מיקור חוץ, מיקור חוץ, כן. של outsourcing, של contracting out, זה נקרא באנגלית גם, שהמדינה מממנת והם מספקים את השירותים. אז הם הופכים להיות גם במידה מסוימת בירוקרטיים וקונפורמים, כי הם לא נושכים את היד שמאכילה אותם. אז הם, בסופו של דבר הם הופכים להיות כאלה. ככל שהתלות שלהם בממשלה תקטן, הם יהיו יותר עצמאים אפילו. ואני חושב שלנו יש אינטרס היום, בעת המשבר של המדינה והמוסדות שלה, לחזק את החברה האזרחית באמת. וכאן השאלה באמת, איך יוצרים שהחברה האזרחית תהיה גם מנותקת או תשתחרר מהלחץ של בעל ההון, כי בעל ההון גם הוא אומר, אני בעל הכסף, אני גם בעל הדעה. א', הנקודה שלך במקום, כאילו אני אומר, תשתחרר מהתלות בזה ולך תחפש מימון מהפילנתרופ, ואז הוא יגיד לך מה לעשות. אז אני יכול להגיד לך באמת מהסקר האחרון, ראיינו עד עכשיו רק 20 איש, ובתוכנית לפחות עוד 20, על המחקר על הארגונים שצמחו, הפדרציות נתנו כספים לפעמים, שהמקבלים שהיו צריכים לקבל את הארגונים שלנו לא רצו אותם, כי כאילו רצו לכפות עליהם איזשהן תוכניות שהפדרציה מעוניינת מאשר יותר מאשר הארגון הספציפי היה מעוניין בו, ולא לקחו את הכסף. אז אין לי ספק שיש פה בעיה. מצד שני, צריך לראות שהפילנטרופיה בעזרת המשאבים שלה מקדמת את הארגונים האלה לחשיבה יותר עסקית, לחשיבה יותר מטרתית, לחשיבה יותר אסטרטגית, בהתמקצעות, ואי אפשר להתכחש לעובדה שבשלושת העשורים האחרונים, ואולי יותר אפילו, אתה רואה תהליך ומעבר ממה שאתה קודם הגדרת, הוולונטריזם הטהור, וסמוך, נגיע לגשר, נעבור אותו, ויהיה בסדר, והדמות של המנכ״ל, שהוא ידע ארבעה פרקים בטולסטוי ובפושקין, והיה לו רוח טובה, תורן שהם מקצוע היום הרבה יותר. ופה הפילנטרופיה כן עוזרת לך יותר ויותר היום להתמקצע בלי לאבד את הידע, כי יש גם סכנה של אובדן ידע כתוצאה מהתפרקות הארגונים האלה. כן, זה בא במקביל. זה דילמה שקיימת, ולכן לפחות בבחינת התיאוריות הארגוניות, אנחנו רואים ארגונים צריכים לפתח משהו שהוא ייחודי שלהם, כדי ליצור את התלות בהם. לא שהם יהיו תלויים באחרים, אלא שאחרים יהיו תלויים בהם. או מה שאני מגדיר גם כמהפך העוצמה. זאת אומרת, אל תהיה תלוי בממשלה, שהממשלה תהיה תלויה בך, כי אתה הוא זה ששולט כרגע על השירותים, ואתה מכיר יותר טוב את הקליינטים שלך, ואתה מקבל את המשוב, את המסע ומתן, אתה מקיים, אז אתה צריך לפתח את אותם כלים, שהמדינה גם תבין את זה. בינתיים, לצערי הרב, מכנס האחרון שהשתתפתי בו לפני שבועיים, אתה שומע כל היום שהם רבים עם החשב הכללי, על כל מיני תקנות ונהלים וכדומה, ואז המנהלים משקיעים יותר זמן באוצר מאשר נמצאים במשרדים שלהם. ואנחנו רוצים שהם לא יהיו קשורים לאוצר, אלא יהיו נכון, עצמאים, נכון. כדי אני שתהיה אגיד להם לך, מחשבה עצמאית. אמר לי פעם, ברעיונות שקיון, אמר לי פילנטרופ מקרן מאוד מאוד גדולה,
בישראל אמר לי, אתה גומר עם השר בקומה השנייה או השלישית, אתה יורד קומה אחת, אתה פוגש את היועץ המשפטי, אחר כך אתה עובר לחשב, ידעת שהפרויקט נגמר, לא יהיה פרויקט. נכון, נכון. לכן העצמאות היא מאוד חשובה לחברה האזרחית, נכון, ואגב, והיא נהיית יותר עצמאית היום. היא נהיית יותר עצמאית, ומה שאמרת, צריך להדגיש את זה, היא גם הרבה יותר מקצועית מאי פעם. אני זוכר, גם אתה מלווה שנים את העמותות, גם אני מלווה, ואתה רואה איך המקצוענות, והיום פשוט כשמגיעים לכנסת, ורואים מישהו מהחברה האזרחית מדבר, אז אתה רואה שהוא בא עם נתונים, עם מצגות, עם ידע שזה לא היה פעם. זאת אומרת, פעם היו אומרים, אני מרגיש, היו מדברים הרבה על הרגש, היום מביאים המון עובדות. אתה ממש מתפרץ לדלת פתוחה, ואני חושב שבאחד הרעיונות שקיימנו, לא במחקר על הפילנתרופיה, אלא דווקא המחקר האחרון על הארגונים, אמרו שהם משתתפים בוועדות הכנסת, הם רואים איך מתקבלות החלטות. יש אמנם את מה שנקרא שם הממ"מ בכנסת, המרכז, מחקר מידע, מתבססים על האינטואיציה ועל ההשקפות ועל האינטרסים, והם ראו שאם הם יעשו, הפונים מהחברה האזרחית, עבודה רצינית, הם באים עם מידע, עם עובדות, ולא עם איזה תחושות בטן. אז אין ספק שחל תהליך מאוד משמעותי. כן, אני רואה את זה, כי גם זה בתהליך שאני עקבתי, ראיתי איך ההתייחסות היא כבדת משקל, וזה מגיע אפילו עד למצב, זה נושא שאני חקרתי אותו, שבעצם חוק שהכנסת מקבלת, זה חוק שנוצר בחברה האזרחית, הם מקבלים כמעט אותו מוכן. זאת אומרת, זה מה שנקרא, הם באים לרכוש אותו במרכאות כפולות בחברה האזרחית, ומקבלים חוק מוכן, חוק אוויר נקי, ועוד הרבה חוקים אחרים בתחומים החברתיים, וראיתי שחברי כנסת הודו בזה, שהם מקבלים חומרים מוכנים וטובים. בהחלט, בהחלט. שזה דבר שהוא מתאים. אז הפילנתרופיה הישראלית נמצאת במצב טוב? לא, הפילנתרופיה הישראלית, וזה מה שאנחנו מדגישים, חל בשינויים. אחד השינויים הבולטים באמת זה הגידול בסך הכל התרומות שנעשו במדינה. אפשר להגיד שבין 2011 ל-2018-20, זה גדל ב-7-8 מיליארד דולר, הודות לפעילותם של מספר ארגונים שאולי נתייחס אליהם. הסך הכל יש גידול בהיקף התרומות, אלא מה? מרבית התרומות, וזה ככה גם בארצות הברית, באים ממשקי בית. 74% מהתרומות באים ממשקי בית על גודל מסוים של 2,000 שקל גג ועוד כמה, אולי קצת יותר. רק 24% מהתרומות האלה בא מהמגזר העסקי. המגזר העסקי לא תורם, לא תוחף את הידיים בכיס מספיק. אנחנו רק מעטים תורמים את מה שידוע כסטנדרט הלא פורמלי של נתינה, שזה אחוז מהרווח לפני מס. יש אולי אחד או שניים כאלה בין הפילנטרופים. ההייטקיסטים הוגדרו על ידי חלק מהאנשים שרצו אותם, כאנשים שהם יהירים קמצנים ולא תורמים מספיק, למרות שהנתונים מראים ששליש מתשלומי מס הכנסה בא מתעשיית ההייטק. כלומר, יש במדינת ישראל גם חבורה גדולה של אנשים שנקראים כבר מיליארדרים או סופר מיליארדרים, שהם מופיעים ככבים ברשימות הבינלאומיות של המיליארדרים. הטענה שיש פוטנציאל הרבה יותר גדול ואפשר להגדיל את זה. למה זה לא גדל? זה סיפור אחר. כן, אבל צריך להיכנס. יש עוד הרבה מה לעשות כדי להגדיל את העוגה. אבל יש סיבות שאותם אנחנו מונים, בין היתר בכל מיני מחקרים שעשינו לאורך השנים, שהציבור הישראלי לא ממהר לתרום, כי הוא עושה צבא, ויש לו הרבה חובות, והוא משלם מיסים גבוהים, והילדים הולכים לצבא, והעסקים לא תורמים, כי אין להם, עדיין לא החליטו באיזה מידה הם מבינים עד תום את המשמעות של מה זה חברה, ומה זה חברה אזרחית, ומה התרומה של החברה, ולכן יש עוד הרבה עבודה לעשות בכל מה שנקרא חינוך לנתינה.
כן, אתה יודע, אם אנחנו מדברים בשפה כלכלית, הם, כשיש להם הרבה כסף, הם מעדיפים להכניס אותו להייטק אחר, זאת אומרת, למיזמים אחרים כדי שירוויחו יותר כסף. זאת אומרת, זה דומה למה שפרר, אולי אפילו לא דמיין מה יהיה, אבל הם הוא לא לא ידע רואים... שהוא לא ידע שהוא מדבר פרוזה. כן, ובעצם... צריך להגיד להם שההשקעה הזאת בארגון או אפילו בחינוך תביא להם אחר כך עובדים טובים יותר. בהחלט. וזה, כן, אבל האסימון שם לא ירד עוד. בוא לא נעשה רק עוול מנקודת המבט שלא נותנים מספיק. אני חושב שיש שם פוטנציאל גדול מאוד של נתינה בארץ. זה אחד, אולי לא עושים מספיק כדי לגייס אותם. שניים, הצעירים ההייטקיסטים, הראש שלהם עדיין לא החליטו באיזה מידה הם יזמים חברתיים וכמה הם משקיעים בזה. בינתיים בא מעין מיני משברים גם בתחום הזה. מכאן שצמחו ארגונים כמו חבורת הפילנטרופים החדשים, מה שנקרא, קראו להם יכולים נותנים, היום הם התפרקו קצת, ששמו להם למטרה לעודד את הנתינה במדינת ישראל. אבל נתינה חייבת להתחיל לא רק אצל הנדיבים, היא צריכה להתחיל גם מה שקורה בארצות הברית, שכל ילד בכיתה ביום שישי או ביום ראשון או ביום שני מביא איתו איזושהי תרומה למשהו, הוא צריך להרצות על התרומה הזו. פה אין ממש חינוך לתרומה, אלא אם כן זה מצאנו אנחנו שבהעברה בין דורית, אם ההורים קצת יותר מתנדבים, קצת יותר פעילים, זה עובר גם לילדים. כן, צריך לזכור שזה גם תלוי באמון שלנו במערכת. יפה מאוד אמרת, נכון? ככל שאין אמון, אז אנחנו חד וחלק. מצמצמים את הנתינה שלנו, ואנחנו אומרים, אני מעדיף לקנות בית ביוון או באיזשהו מקום, וזהו. לא, יש פה משבר שעוד משבר אמון עמוק. התחיל עוד לפני המלחמה, וזה באמת תפיסת האחריות של המדינה, ואנשים אמרו, אם המדינה לא אחראית עליי, לצערי הרב זה היום מתבטא בדברים אחרים והרבה יותר קשים. אני לא מרגיש את עצמי מחויב או אחראי לפני המדינה. וגם אותם מקרים שהזכרנו, אני רואה בין החברים שלי גם, שאני אתן לעמותות, הם לוקחים שם משכורות גדולות, כל המנהלים, נוסעים כולם עם מכוניות פאר, יש כל הזמן שחיתות, לוקחים מהצד וכולי וכולי. אז באמת, יש פה בעיה של אמון שצריך לעבוד עליו קשה. אני אגלה לך סוד קטן. אני כל החיים שלי, כמובן העיתונאים, עסקתי עם החברה האזרחית, ואני לא הייתי מראיין ארגונים שבהם שילמו, אז היה משכורת של 20,000, 30,000 לחודש, כי זה היה משהו שאף אחד לא קיבל אותו. אמרתי, אם יש לכם כל כך הרבה כסף, אתם לא צריכים אותי, לכו ליחצן, תשלמו לו, והכל בסדר. אני אשלם למי ש... צנוע, ואני מבין שאני גם קצת טהרן, אני מודה בזה, כן, אבל אתה יודע, זה לא נותן לי אמון גדול שאני רואה שבעמותה אתה מקבל משכורת של 20, 30, אפילו היו מקרים של הרבה יותר. תשמע, זה דילמה. גם אני עמדתי ככה על במה ואמרתי שמקבלים משכורת, כמעט זרקו עליי אבנים, למרות שרשם העמותות בזמנו, אמר הפרופסור ממעיט בחשיבות. המשרדים שלי על יד אלה ואלה, כל צהריים אני רואה אותם יוצאים עם מכוניות פאר, אז הוא יותר מדי עדין. מצד שני, אתה לא רוצה לשלם תשלומי רעב, אתה רוצה אנשי מקצוע, אתה רוצה אנשים שיהיה שכר שווה לעבודה בעלת ערך שווה. אז מנהל עמותה גדולה, עמותת ידידים, או עמותת אנוש, או עמותת מטב, זה כמעט עסק לכל דבר. הוא צריך להבין היום בניהול פיננסי, הוא צריך להבין בשיווק, הוא צריך להבין בגיוס משאבים, הוא צריך להבין בהנהלת חשבונות זאת, למרות שיש לו עוזרים. אז אתה לא רוצה להביא מן הגורן ומן היקב, ולא לשלם לו שום דבר. כי גם ככה, את תראה מה קורה בשוק של העובדים הסוציאליים או השוק של הפסיכולוגים. משכורת נמוכה, יש היום 1,000 תקנים בתחום העבודה הסוציאלית שלא מאוישים, כי אנשים לא באים. ואם לא אכפת לך, יש היום קרוב ל-15 בתי ספר שמכשירים כל שנה כמה מאות עובדים סוציאליים. אז אין פה בעיה של מחסור בהיצע, אבל הביקוש לא מתמלא. הם הולכים לפרקטיקה פרטית, וזה חלק... לא, לא מהר, לא, זה גם כן אמיתות, אנחנו... כן.
אתה לא יכול לעשות מיד פרקטיקה פרטית, אבל עושים הרבה פרקטיקה פרטית, אני כן. אומר שהוא מסליל את עצמו, מוכן לסבול כמה נכון. שנים וללכת. נכון, יש הרבה עובדות סוציאליות שעושים גם פרקטיקה פרטית. לכן גם אמרתי שאני קורא לעצמי טהרן, זה לא, בסדר. צריך להיות אבל גם צריך להיות רומנטי, משהו, מאוזן. כן, מאוזן, גם אתה יודע, יכול להיות שעם השנים קצת גם התרככתי, הבנתי את בגלל הגיל, בגלל הגיל, הגיל. כן. אומר אני ש... אגיד לך, בנקודה שאתה מעלה, סליחה שאני מתפרץ, מה שמדאיג יותר זה הפערים, פערי השכר שקיימים בארגונים האלה. אם השכר של המנהל גבוה פי 20, נגיד מהשכר של העובדת הסוציאלית או העובד המתחיל, כאן מתחילות הבעיות. זה נורא ואיום. על זה אין מה לדבר, שיש פערי שכר גם בין גברים לנשים וכן הלאה. העמותות צריכות להיות, אני קורא לזה אפילו מובילות אתיקה, מובילות את הראוי, גם בהתנהלות שלהן. זאת אומרת, אני יודע שהרבה עמותות נכנסו לזה, ויש להם קודים אתיים, והם מקפידים על זה, ו... זה צריך להיות מובנה בתוך העניין, ואז גם הבעיות האלה לא תהיינה. יהיו בעיות אחרות, אבל אלה אולי יעלמו. הפרופסור הלל שמיט, תמיד כיף לדבר איתך, ושיהיה בהצלחה עם הספר, אופה, הפילנטרופיה הישראלית בהוצאת רסלינג, ספר שיכול לעזור לכל ארגון אזרחי, וגם למי שמתעניין. זאת אומרת, יש לנו המון, עשרות אלפי ארגונים, זה טוב לקרוא את זה ולהבין את זה, גם לראות את הבפנוך או להבין את המהלכים של אותם תורמים, ולא לרוץ ולבקש כסף ואחר כך גם לכעוס, כי צריך לדעת את המשחק. בהחלט. אז תודה רבה לך שנתת לי במה, והיה נעים מאוד.